למה הציפורים לא מצייצות לי כשאני פותח את המצלמה בבוקר? ציפורים תצייצו! שלום לכולם, מה קורה חברים וחברות? חלבונים וחלבונות, אני פה צולע לי בכיף. כן, אני עדיין עם פציעה קשה מאוד בגב, הפציעה אולי הכי נוראית שהייתה לי עד עכשיו. כבר שבוע שלם בבית לא יצאתי מהבית, אבל היום הצלחתי לצאת מהבית, להסתפר, כפרה, הבאתי פה בגלחות. ונעבור לשיא היום שלנו היום, אנחנו עושים היום שוב אתגר אוכל. איזה כיף, מה יותר כיף מאוכל ואימון לפני, אבל אימון לפני אני לא כל כך יעשה, אני הולך לבוא לאימון הזה די פצוע ולעשות דברים שאני יכול לעשות, לא כל מה שאני יכול לעשות, אבל אני בא בשבילכם חברים לטופים וטופות. רגע, שכחתי. פרופיט יבנה! אמרו לי בוא, אמרתי אני בא, הולך להיות כיף, הולך להיות שגאון, הולך להיות עירוף. לא מכיר כל כך את המקום הזה, אבל חבל מאוד שאני לא יכול לעשות שם אימון, זה מבאס אותי מאוד. אני צריך לסיים 1.5 קילו לדעתי של המבורגר ב-14 דקות. ומי שעבר את השיא הזה? חיים! חיים, יא מניאק, אתה שובר שיאים ככה בשביל שאנחנו לא נוכל לעשות את האתגר אחרי זה? אין בעיה חיים, אני ואתה בריב פיצוצים, ונתקדם. טוב, מצב שכיבה באוטו של אינבל. אני לא יכולה לשבת. תוסיפו, וזה קרה. זה רותח. מה רציני? אני לא יכולה לשבת, אני אשים מגיבת. מה, את כדי כך? זה רותח. טוב, בסדר. לא רוצה לשבת את זה בלי מכנסיים. למה את באה בלי מכנסיים? לחדר כושר. הנה פרופיט, מצאתי. חברים וחברות, שימו לב, פרופיט. ניתן לראות אותו שמה למעלה, והערה לעורך, לעשות זום על זה. Thank you. This is my outfit for today. If you don't like it, you can leave. 10 seconds later. אוי, מחכים לנו. אופה, יש לנו פה חבר'ה, איזה כניסה טובה, איזה כניסה. מה קורה, חברים, אתה אהב את הבוס, אהב את הבוס. מעשן, תן לו ברכה שיפסיק. מעשן? צעק עליו, נגיד לו להפסיק לעשן, וואו. רגע, אני חייב לעשות סיבוב פוזה. וואו, איזה טירוף. וואו, וואו. איזה יופי. וואו, יש פה במה, אולי נעשה דדליפט. אני חושב 5 מ-5 על השלוש בנצ'ים שיש פה. היידה, בוא נעשה לי זום, עם מקצוענית. מה את הצלמת שלי? בואי אחריי. אנחנו הולך לראות את הדמבלים עכשיו, חברים וחברות. ופה הדמבלים שכרגע משמשים כשולחן 50 קילו, איזה יופי, מישהו נוגע ב-50 קילו האלה תגידו? מה אתה עושה? זה ירד בעריכה. יאללה יוגי, ברוכים לעשות לך ספורט. יאללה קוראים לי יוגי. שלומך? דוד. דוד. המלך. אם את מסתדרת פה? כן, כולם פה מבקשים ממני תמונה, הם לא מתלהבים. וואו, מתלהבים ממך, מה ממני? וואי, איזה אווירה, חבר'ה, 5 על 5, 5 מ-5 על האווירה. יאללה דוד, יאללה דוד. מה הוא גנוב זה? דיוויד, עוד משקל, מה זה? למה הוא בא? למה הוא בא, דיוויד? חלש אופי, למה הוא בא? מכונה! עוד אחד! תצגע! עוד אחד, דיוויד! עולה, עוזרתי, לא עוזרתי! סיימת פה, סיימת פה! לא יודע אם אתם מזהים, אבל מהבלוג הקודם, קבלו אותם, באו מהצפון! היידה! רק בן 19. אני לא יודע מי אתה יכול. ריף, תפסיק את עצמך. ריף, תעודת זהות. תעודת זהות גם 3-1-8. אנחנו הולכים להצליח אותו. 2,000 שקל יש פה עכשיו על הפרק. יש 2,000. מה עושים עם ה-5? אני לא מצליח. נלך חדשה חדשה עם הכסף? כן. חיים הצליח. באמת, רק בגלל שחיים הצליח את האתגר הזה, אני רוצה לנצח את האתגר, אבל אין מצב. למה לא? כי לא! אינקרדיבל. שווארמה הצלחנו כפול 2. וואי, אתה צודק, אתה יודע מה, זה נותן לי מוטיבציה! 1 hour later. הולכים לאכול המבורגר. יאה, המבורגר! יאללה, אני רעב טיל, בוא נלך. אר יעקב, ג'ק ביי בלק. האם אתם מוכנים? לטירוף, ג'ק ביי בלק. טירוף ההמבורגסה. וואו, אין פה אף אחד. שלום. באנו לעשות את האתגר. אחראי לאחראים, למה באנו לטרוף. אומייגאד, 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 אני רוצה להוציא את החסה. אה? 3. 4. רגע, 2. 1, צאו לדרך, 14 דקות, יאללה. איזה מטומטם. איזה מטומטם. איידן, לחמניות. אימא, לשרק המבורגר. וצ'יפס. זה הרבה. יאללה,
בקצב מסוים. וואלה, די עם רצח, אבל... אני תחנתי, תודה. Thank you. כולם טובים, הם כולם בקצב טוב. בונה, הרבה יותר טוב מהשווארמה. כל הכבוד לך. טאקל, אני לא יכול לאכול את זה. ויתרת? לא. אני ויתרתי. יש לי טאקל. זאת פעם, מי שיכול לעשות לי פור בזמן שאני... חבר'ה, נימוס, נימוס. חבר'ה, נימוס. תשע דקות. תשע, וואי, מלא. לא, זה מה שנותר. שערו תשע דקות. כן, לא טוב. יאללה, שון חלבון, אנחנו נאמינים לך. ידי בינתיים אוכלת כסונת ארד. וומן. וואי, אתה מכרסם את זה. היי, כבר טעים? כן, טעים. אחי, נשאר לך רגע, זה הכל, שלוש דקות. שלום, כאן אני. זה הזמן שלכם ללחוץ על הסאב ואז לראות עוד הפסדים שלי בערוץ. שימו לב, מה נשאר לשון חלבון? מה נשאר לכל השאר החברים? כנראה... הייתי כנראה שמח. והוא אומר שהוא לא אוהב ירקות. איך אתה לא אוכל וג'י? איפה הוא? לא נבלה, אפילו נחנקתי באמצע גם. והירקות הוא נחנק. הירקות. החלק הנעים לגוף. נכשלנו שוב לעזאזל, מה עושים? תנו לי אתגר הבא. מה אני טוב? ג'אגלינג, אני טוב בג'אגלינג. תנו לי אתגר ג'אגלינג. וואט? מצב שכיבה שוב באוטו של בונזל, שהיה פעם האוטו שלי דרך אגב. לא, אף אחד לא יודע את זה, זה רודריגו. אף אחד לא יודע את זה, זה רודריגו מהוולוגים הקודמים. לא משנה, זה לא מעניין, אבל זה קצת מעניין. אני כרגע לא מפוצץ כל כך. זה מאוד מפתיע. קצת מוזר, לא בא לי מתוק. אני מאוכזב? אני לא מאוכזבת, אני דווקא מאוד גאה. במה? אני מדברת אליך, אני לא רגילה לזה. אוקיי. אני מאוד גאה, כי לא ציפיתי בכלל, זה נשמע ממש מוגזם, הכמות, זה באמת מלא. סיימת הכל. אני לא יכולה לא להסתכל עליך. הוא נשאר טיפה צ'יפס, טיפה. כן, הצ'יפס. הוא לא שוקל צ'יפס, בוודאות. אבל להגיד, היית ממש קרוב, יו, כל הכבוד. זה כמו להגיד, כל הכבוד, הדרך שעשית לתחרות, אבל הפסדת. לא נכון. די זה. לא נכון, זה כמו להיות מקום שני. בוא נגיד שעוד דקה בטוח היית מסיים, בטוח. כולנו היינו מסיימים עוד דקה. וזה הזמן שלכם, חברים וחברות, לשים סאב לערוץ, כדי שנוכל להגיע ל-15,000, ובקלות. עכשיו, בוודאות חותם לכם, האתגר הזה שאני אוכל לעשות בקלות, אתגר 15,000 קלוריות. אני רק מחכה ל-15,000 סאבים שאמורים להיות ממש בקרוב, והנה היד שלי עכשיו מתקדמת אליכם לקראת להתראות שלכם, ביי. שחיכיתי 8 סטים למישהו שעושה, אני עושה 8 סטים.